הוא רוצה ללכת כבר. כן, הוא גילה את הרגליים. מה? תגיד משהו לסבתא. תגיד, סבתא, אני מתגעגע אלייך. הוא גילה את הרגליים והוא רוצה כבר הוא רוצה לקום, תראי להם, הוא רוצה לקום. תראו. אופ! הוא רוצה... לאן אתה הולך? תתני לו ידיים, הוא עומד, הרי הוא רוצה לעמוד. הוא מתעניין, פה יש פה רגל מעניינת. גולי. תסתכל. פה. זהו, שיראו אותך. מה קורה? גול. צ'פוקולה. אוי, הלבשנו לו את הבגד הענק של שירה. ששוחה בו קצת. אנחנו נחליף לך עוד מעט. שלום ליסמין. תגיד, שלום. קוקו. יופי. מבינה קחו אותי. גולי. תגיד שלום. עשי לו קוקו. קוקו. איזה חיוכים. היי. תגיד שלום לסבתא. תגיד שלום. טוב שלא יערוף מדי. ביי, תגיד ביי. תגיד משהו, התעורר, רק הוא לא מדבר. תגיד, תראה איך אתה למדת לקשקש כבר. גולי, תגיד אבא. נו, דבר, תגיד משהו. טוב, עכשיו הוא שקט. הגלגולי. טוב.